רגע, איך המערכת יחסים שלך בסדרה? אני מעדיפה, it's complicated. It's complicated. אני מעדיפה להשאיר את זה לצופים. בוא נדבר על זה שבכלל, צ'רלי קרמלי יש לו ממלכה. הממלכה שלה זה הקפיטריה של כל מתחם אמנויות למוזיקה ומחול. בעצם כל הג'וס, כל הג'וס. היא רואה את כל הרכילות. הכל קורה בקפיטריה, אתם מבינים? אחים שלי, יודעת מי יוצא עם מי, מי הולך עם מי, אבל לא אכפת לה, כן? היא בנות שלה, נשמע. אבל היא רוצה להיות רקדנית? תשמע, זה תהליך. היא בעיקר מוזיקאית, תופפת, ועם הווייב של הרוק, של התזוזה, של הטלטלים, של הקצב, של הידיים, של מפרק שורש כף היד, של כל כך, טק, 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 פתאום משורש כף היד, הופ, הופ, זה זורם, זה הולך. ואז הכל מתחבר, ובהמשך אתם תראו, כי אני לא הולכת לגלות לכם. טוב, אנחנו נצא להפסקת פרסומות של התוכנית האירוח של צ'רלי קרמלי. זהו, stay tuned. פיס, יו, קאט, קאט, קאט. אל תהיה ביישן, זרום על החיים, תן בראש, תאמין בעצמך. אני רוצה לראות את כל הבחורות, ככה, טק, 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 מאחוריך. קודם כל, יש לי. נכון. שם מעד את זה. אני אנסה. תודה, עשה. סבא, את הפה שלי בעצם. את רוצה את הבננה? תודה. בבקשה. מאמי, בקפיטר יש בננות יותר טובות, אני לא את מבין. אה? אופה. כל מה שאתם אוהבים וחייבים לראות מחכה לכם בערוץ דיסני.